אז קודם כל, גם באמת בשבחה של אכסניה, ארגיזים זה אתר שפתוח המון המון שנים, אבל אני תמעט קראתי לו האתר המנומנם, עם מלא מלא פוטנציאל, אבל חוץ מפסטיבל אפיפונים ככה מדי פעם, לא היה מי יודע מה האתר הזה, לא הצליח לפרוץ את התודעה. לפני כמה חודשים, אני מדי פעם משוטט, דילגתי פה ככה בין האבנים, נתנאל זוכר את זה, פתאום הוא פוגש אותי, ככה, ואני רואה פה מנהל חדש, ואני חייב להגיד לך, נתנאל, תקשיב, במספר חודשים שהיית כאן, אין מה להגיד, אתר ארגיזים פרץ ופרץ חזק. אז תודה לך, באמת אנחנו זכינו, ומאוד נהננו מההדרכה. אז שמענו היום על מקדש שומרוני, ראינו היום את החפירות מסביב, הראו לנו היום את הרובע ששכן מסביב, אבל בעצם שאנחנו רוצים ללמוד בכלל, מאיפה אנחנו יודעים על מקדש שומרוני, בואו נשאל אחרת, יצחק מגן, כן? 20 ומשהו שנה מחייו הקדיש למצוא את המקדש הזה, להוכיח את המקדש הזה, מאיפה בכלל הוא למד עליו, מה אנחנו בכלל יודעים על המקורות שלו. אז חלק כבר הזכיר נתנאל, ואכן אני ארוץ עליהם, ואני טיפה אנסה להעמיק וגם עם טיפה תובנות. אבל מעניין, הפירוט הכי גדול שאנחנו שומעים על המקדש בשומרוני, זה כמובן יוסף בן מתתיהו, יוסיפון, כן, יוספוס פלביוס, איזה שם שלא תקראו לו, אנחנו נקרא לו בשמו העברי, יוסף בן מתתיהו, היסטוריון בין ראשית המאה הראשונה לספירה, היה אחד ממפקדי המרד הגדול, והוא היסטוריון שכנראה, לא כנראה, אנחנו יודעים שלרשותו מלבד הידע שעבר אצלו במשפחה, הוא גם כנראה היה חובב היסטוריה, היו לו מספיק תעודות היסטוריות, והוא מספר לנו סיפור מאוד מעניין, אני ממש אקצר כיוון שכבר שמענו חלק ממנו, כשנפטר יוחנן מן העולם, יוחנן כהן גדול, ירש ידוע בנו את הכהונה הגדולה אחריו, והיה לו אח ושמו מנשה, זאת אומרת אח של הכהן הגדול, וזה הקדמה, ואז הוא מספר לנו על שליט שומרון, סנבלט, אגב, אנחנו מדברים עכשיו על התקופה הפרסית, הוא מדבר כרגע על התקופה, תכף אנחנו נראה, כנראה על ההלניסטית, תחילת ההלניסטית, אבל אני כבר אתן לכם איזשהו טריגר, סנבלט השומרוני, מאיפה אנחנו מכירים אותו? מהתנך, נכון? נחמיה, יש לנו כמה עמים שמתנגדים, חוזרים, עם ישראל חוזר לארצו, או יהודים, נקרא לזה, הגולים מיהודה, לכן קוראים להם יהודים, עד אז, לפני זה הם היו יהודים כי הם היו ממלכת יהודה, היו ישראלים ממלכת ישראל, אבל מי שחוזר לכאן בסוף מה לעשות נקראים יהודים כי הם שארית הפלטה של ממלכת יהודה. הם חוזרים לכאן, רוצים לפגונות את המקדש ובאים להם שני שותפים שאומרים להם, שלושה שותפים שאומרים להם אנחנו רוצים להשתתף איתך במקדש. מי אלה? סנבלט אחורוני, גשם הערבי וטוביה המוני. אז טוב, אנחנו מדברים כרגע על ספר נחמיה, ספר נחמיה, אנחנו שומרים על גשם הערבי וסנבלט החורוני, כן, וטוביה המוני. לפחות לגבי שניים מהם אנחנו יודעים בוודאות שהם צאצאים לממלכת ישראל. זאת אומרת, אם סנבלט החורוני, אם הוא היה קוטי או לא, אנחנו לא ניכנס למושג הזה בדיוק מי השומרונים, מה השומרונים, זה דיון אחר. אולי יאיר בהמשך ירחיב לנו עליהם. אבל אנחנו יודעים שבין השומרונים אין ספק יש מרכיב של אותה ממלכת ישראל, אותם אלה שנשארו כאן באזור ישראל אחרי חורבן ממלכת ישראל. טוביה המוני אנחנו מוצאים אותו לאחר מכן כנציג, כן, כבית יהודי מובהק בעבר הירדן, ארמון טוביה, מי שמכיר שם, וגשם הערבי, גם שאלה מעניינת, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, בסדר? אבל מה שאני רוצה לומר, הם בהתחלה רוצים לבנות את בית המקדש יחד עם יהודים. הם רוצים, הם מאמינים בבית המקדש, רוצים לבנות אותו. למה? אני אקרא לזה מניעים דתיים, יש כאלה יגידו מניעים גם שלטוניים, זאת אומרת להשתתף, כאילו הנה חוזר לכאן עם, הם מבינים שהעם הזה הולך, כאילו יש לו איזשהו מעמד אצל הפרסים, ואשורים, פרסים, והם רוצים כמובן להיות חלק מהמעמד הזה. אבל נעזוב את זה שנייה בצד, בשלב ראשון הם רוצים לבנות את המקדש יחד עם היהודים. מה היהודים מה אומרים להם? בשום אופן לא. מה הם עושים? אומרים, אם אנחנו לא, גם אתם לא. הולכים על שינים, מעכבים, כותבים מכתבים, נהיית באמת מערכה שלמה, בסופו של דבר הם לא מצליחים לסכם ובית המקדש מוקם. אבל ביחד עם זה מתחילים קשרים, קשרים בין יהודים לבין שומרונים, נכון? לבין ישראלים נקרא להם, כי מה לעשות, הם קרובים.
ואז מספר, על הרקע הזה, שתכף אנחנו נראה שיש לו יסוד גם בספר נחמיה, מספר לנו יוסף בן מתתיהו את הסיפור הבא, סנבלת כותי לפי גיזו, מוצא שומרונים, חולו וחולו, נותנת ביתו, שמח לתת למנשה את ביתו הקרויה ניקאסו, הוא חושב שהניסויים האלה יגרמו, אתם יודעים, ניסויים זה שיטה טובה לחבר בין, אויבים, או בין ממלכות, או בין שליטים, אבל זה מעורר איזשהו זעם בירושלים, למעשה מורידים אותו מכהונתו, ואז הוא הולך לחותנו, לסנבלת, אומר לו, תשמע, אני אוהב את ביתך, אבל אני לא רוצה לאבד את הכהונה, אומר לו, תדאג, אני אבנה לך בית מקדש, דומה לבית המקדש הזה בירושלים, ואני אדאג שאתה תהיה הכהן הגדול, והוא קונה מה שנקרא את הכהונה. אגב, זה מזכיר לכם משהו מממלכת ישראל? אני נותן לכם חידה. סיפור כזה קרה, גם קרה, בממלכת ישראל, בסדר? ואז אכן הוא בונה לו מקדש, אז זה מה שמספר לנו יוסף בן מתתיהו. אבל מעניין שמה שמספר לנו יוסף בן מתתיהו, זה שכנראה בשביל לבנות את המקדש הזה הוא צריך אישור מדריווש, אוקיי? ודריווש אולי לא נותן לו אישור, או מעכב לו את האישור, ואז הוא מנצל את המלחמה שאלכסנדר הגדול עולה, וכובש או צר על הפרסים, והוא מיד שולח כוחות, 80 אלף חיילים מאצלו אל יוסף, אל אלכסנדר, משתתף איתו ואומר לו, תתן לי לבנות את המקדש, והוא מאשר לו לבנות מקדש, והוא בונה מקדש, מקדש לחתן שלו. מכאן, מהסיפור הזה אנחנו לומדים, לפחות מהסיפור של, של יוסף בן מתתיהו, שמתי נבנה בית המקדש הזה? בתחילת התקופה ההלניסטית, ומי הפכה? סנבלת. אנחנו מכירים סנבלת, אבל בתקופה הפרסית. קצת לא מסתדר עם התאריכים, נכון? אבל אנחנו נעזוב את זה בצד, תכף אנחנו נחזור לזה. הרקע ההיסטורי, אגב, זה באמת הסיפור של עליית אלכסנדר. כן, אלכסנדר הגדול, בגיל מאוד מאוד צעיר, עולה מיוון, מתחיל בשנה 336 לפני הספירה, הוא יוצא לכיבושים מזרחה, חוצה את הדרדנלים, מכה את הפרסים שם על עד הנער הגרקנוס, ושם משתלט על חלקים מאסיה, שולח, אני לא אקרא לכם את כל המהלכים של הקרב, אבל בשפך נער האיסוס, כן, הוא מקיים אחד מהקרבות הגדולים בשנת 333 לפני הספירה, ושם הוא מנצח ניצחון מוחלט את הפרסים, למעשה נסוגים מאזור המזרח התיכון, והוא מגיע, הוא משתלט על כל המזרח התיכון, וכשהוא משתלט על המזרח התיכון, הוא בא לסגור חשבון, נקרא לזה, עם אלה שלא עזרו לו. אז יוסף בן מתתיהו כבר מספר לנו, שמי עזר לו? השומרונים, היהודים, נהדרים, לא עזרו להם. למה? תכף נראה, ממקומות אחרים. ואז בסופו של דבר מגיע כביכול לסגור איזשהו חשבון עם היהודים. ואז מספר לו, יוסף בן מתתיהו מספר על, על הדבר הזה, הוא אומר לו ככה, הוא אומר לו, אלכסנדר, כן, עולה לכיוון ירושלים, והכהן הגדול ידוע, נמצא בפחד גדול, כי הוא מבין שהוא לא עזר לאלכסנדר, ואלכסנדר יסגור איתו חשבון, ואז הוא קורא את העם לתפילה, הקריב קורבן, ביקש שיגן על העם, יחלצו מן הסכנות, ואחרי שהוא מקריב את הקורבן, הוא שוכב לישון, ובחלום הודיע לקדוש ברוך הוא, תתחזק, תקשט את העיר בזרים, תפתח את השערים ותקבל את פניהם, ששאר אנשים לבושים לבנים, והוא והכהנים בבגדיהם כחוק, ולא יחששו פן יונה להם כל רע, כי אין אלוקים עליהם, כאשר בקיצור, קם משנתו, שמח, מספר את הסיפור, ואז שהוא שמע, כן, הכהן הגדול שומע שאלכסנדר נמצא לא רחוק מהעיר, יצא עם הכהנים והמון האזרחים וערך קבלת פנים, שבתו לעוד קדושה, כן, זאת אומרת, הוא עשה את זה טקס דתי, שלא כשאר העמים. איפה זה היה? יוסף בן מתתיהו אומר, במקום הקרוי צופים. כן, צופים, אנחנו יודעים, הר הצופים שצופה לירושלים, מפני שאפשר היה לראות משם את ירושלים ואת בית המקדש. היו הפיניקים והכסדים שהלכו אחרי המלך סבורים שייתן להם רשות לשדוד את העיר ולהרוג את הכהן, מתוך עינויים,
אבל היפוכו של דבר הרע, כשראה אלכסנדרוס עוד מרחוק את ההמון בבגדים הלבנים, בראשו עומדים הכהנים בבידי הבוץ שלהם, ואת הכהן הגדול בבגד התחלת הרקום זהב, ועל ראשו מצנפת וציץ הזהב, שכתוב שם שם האלוקים, התקרב אליו לבדו, לי כל המשלחת, וקרא והשתחווה לפני השם, והקדים בשלומו של הכהן הגדול. שברכו היהודים כולם יחד בכל אחד אלכסנדרוס, והקיפיו, נבלו מלכי סוריה ושאר אנשים, אמרו, מה קרה למלך? מה, הוא השתגע? מה הוא משתחווה עוד לכהן הזה, כאילו האויב שלו? ואז מספר, ממשיך יוסף בן נתניהו ומספר, שאחד האנשים, אחד המצביעים שם, פרגמיה, ניגש אליו, על שומה השתחווה לפני הכהן הגדול, אומר לו, לא לפניו קראתי והשתחוותי, אלא לפני האלוקים שהוא נתכבד, לפניו להיות כהן גדול, כי את האיש הזה בדמותו של עכשיו ראיתי בשנתי כשהייתי בדיון שבמוקדון, והייתי מערער בנפשי כיצד לשתלט על אסיה. זאת אומרת, סיפור ניסי, אוקיי? סיפור ניסי וכן עליו ועלה, ואז הוא נותן לו, כאילו, הוא אומר לו, לא רק שאני מרשה לך לקיים את המקדש שלך, כן? אלא אני גם פותר אותך ממיסים, נותן לך פטור ממיסים, וכן הלאה והלאה, נותן לך לקיים את חוקי אבותיכם, תהיה השנה השביעית פטורה ממיסים, וגם מרשה ליהודים שבבבל ובמדי לשמור על חוקיהם, וכן הלאה והלאה. ואז בהמשך הסיפור, וזה מעניין, ממשיך הלאה הסיפור, לא אקרא לכם את כל הסיפור, אבל אומר שם יוסף בן מתתיהו, השומרונים רואים את הסיפור, אז אומרים בוא נה, גם אנחנו נעשה את אותו דבר, יש לנו מקדש, בוא נקבל אותו יפה, פגשו את המלך, השומרונים, כן, במרחק קטן מאוד מירושלים, בפעריו של התלהבות, שיפחו אותם, נגשו אליו אנשי שכם, צירפו את החיילים ששלח סנוואטל, זאת אומרת, הביאו את החיילים שסייעו לו במלחמה, וביקשו לבוא אל עירם, לכבד את בית המקדש שלהם, והוא הבטיח לראות את המקדש כשישוב אליהם. וכשמת אלכסנדרס נחלקה מלכותו בין יורשיו, ואילו המקדש על הר גריזים נשאר. עד כאן יוסף בן מתתיהו, ארוך, מפורט, ומכאן מתוך יוסף בן מתתיהו אנחנו לומדים על נסיבות הקבתו של בית המקדש השומרוני, לכאורה לדבריו בתחילת ראשית השלטון ההלניסטי, נכון? ועל זה שהוא ממשיך להתקיים אחרי אותו מפגש עם אלכסנדר הגדול. עד מתי הוא ממשיך להתקיים? אז גם על זה מספר לנו יוסף בן מתתיהו, הוא אומר לנו ש... המקדש הזה המשיך להתקיים עד שיוחנן אורקנוס כובש את שכם, את אזור שומרון, ואז הוא גם הורס את המקדש כאן, הורס את המקדש ואת העיר, והוא מספר, דרך אגב, ואמר לנו את זה מקודם לתנאל, שהמקדש עמד 200 שנה, אם אנחנו עושים חשבון 200 שנה, עוד הפעם לאיפה אנחנו מגיעים? לתקופה ההלניסטית. עד כאן. זה יוסף בן מתתיהו. חזל הכירו אגב את יוסף בן מתתיהו. וחזל, מה שמעניין, זה איך הם מספרים את הסיפור. ואנחנו נראה שיש לנו כמה דברים מאוד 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 מעניינים. שנייה, אני מעדיף לקרוא את זה מהכתב, כי זה גמרא. אוקיי. אז ככה, שימו לב, וזה מאוד מעניין לסתירות שיש פה בנושא. אז קודם כל, אנחנו יודעים ממקור היסטורי, שזה יוסף בן מתתיהו, על הנושא של בית המקדש השומרוני, נסיבות בנייתו ונסיבות חורבנו. והנה אנחנו מגיעים לתלמוד הבבלי שלנו. ומה אנחנו רואים בתלמוד הבבלי שלנו? סיפור מאוד מאוד יפה, נקרא לזה הגדתה. הגדתה הזאת באה, אגב, אני כבר מקדים לכם, על מקור אחר שנקראת מסכת תענית, שאנחנו תכף נתייחס אליו. וככה מספר התלמוד במסכת יומה. חפאי בטבת, אצלו נקרא חפאי בטבת, שימו לב לתאריך, חפאי בטבת נקרא יום הר גריזים. למה יום הר גריזים? עתניה, ב-25 בטבת יום הר גריזים, דלא למספד, שאסור לו להספיק, כאילו נוהגים בו, איך אומרים בימינו? לא אומרים בו תחנון. למה? יום שביקשו כותים את בית אלוקנו מאלכסנדרוס, מוקדון להחריבו, ונתנו להם. הוא לא מספר למה, הוא רק אומר, ביקשו כותים את בית המקדש להחריבו, ולא נתן להם, ונתנו להם, סליחה. באו והודיעו את שמעון הצדיק. פה זה, מי הכהן פה? שמעון הצדיק. לא ידוע מנשה, אלא שמעון הצדיק. מה עשה? אגב, אני רק אספר לכם, שלמה בכלל הגמרא מספרת לנו את הסיפור הזה, אתם יודעים למה? היא דנה בכלל, מתי מותר לכהן ללבוש את הבגדים המיוחדים שלו. האם
רק כשהוא מקיים את הטקס, שבו הוא חייב ללבוש את הבגדים, או שמותר לו גם בנסיבות מיוחדות. פה מביאה הגמרא ראיה שמותר להשתמש בבגדי הכהונה גם למטרות נוספות. ולכן היא מספרת לנו את הסיפור, מה עשה באמת שמעון? לבש בגדי כהונה, נתעטף בבגדי כהונה, מיקירי ישראל עמו, ואבוקות של אור בידיהם, וכל הלילה הלכו מצד זה, והללו הולכים מצד זה, עד שעלה עמוד השחר. כיוון שעלה עמוד השחר, אמר להם, מי הללו? אמרו לו, יהודים שמרדו בך. זאת אומרת, אחרי לילה שהם הולכים, הם מגיעים ופוגשים אותו כאן, לא כתוב לנו איפה. פוגשים אותו, הוא רואה אותם, הוא רואה האור, הוא שואל את האנשים סביבו, מי אלה שבאים? אומרים לו, אלה האויבים שלך, אלה שרצו לפגוע בך. כיוון שהגיעו לאנטיפטרס, עכשיו הוא כן נותן לנו את המקום, אנטיפטרס, כן, זרחה חמה, אנטיפטרס אזור ראש העין, לא ניכנס לזה עכשיו, זרחה חמה, ופגעו זה בזה. כיוון שראה לשמעון הצדיק, ירד ממרכבתו והשתחווה לפניו. אמרו לו, מלך גדול שכמוך השתחווה ליהודי זה, אמר להם, דמות דויקנו של זה מנצחת לפניי בבית מלחמתי. מזכיר לכם קצת את יוספון, נכון? אמר להם, למה באתם? אמרו, כאילו היהודים אומרים לו, אפשר בית שמתפללים פה עליך ועל מלכותך שלא תחרב, יתוך הגויים להחריבו? זאת אומרת, אנחנו בבית הזה מתפללים עליך. אגב, זה מוזר, כי עם יוסף בן מתתיהו אנחנו אומרים שהכהן לא השתתף כי הוא נשבע לפרסים, נשבע לדריווש שלא, זאת אומרת, יש לו נאמנות. פה אנחנו אומרים הפוך, לכאורה לפי הגמרא מתפללים עליו. אמר להם, כאילו, מי זה שרוצה להחריב לכם את הבית? אמרו לו, כותים הללו שעומדים לפניך. אמר להם, הרי הם מסורים בידכם. מיד נקבום בעקבותיהם ותלאום בזנבי סוסיהם, והיו מגררים אותם על הקוצים ועל הברכנים עד שהגיעו להר גריזים. כיוון שהגיעו להר גריזים, חרשו וזרו קרשינין, כדרך שביקשו לעשות לבית אלוקנו, ואותו היום עשהו יום טוב. אגב, פה הסיבה לחורבני, מידה כנגד מידה. הם רצו להחריב לנו, אנחנו החרבנו להם. עכשיו, מאיפה התלמוד הבבלי באמת לוקח את הסיפור? האם הוא לוקח את זה מיוסיפון? כי הרי יפה, אנחנו מכירים את יוספוס. אנחנו יודעים שחזל מכירים את יוספוס, נכון? אבל אנחנו רואים שהפרטים ביניהם מאוד מאוד שונים. כי אצל יוספוס המפגש היה עם כהן אחר בכלל, והוא לא הסתיים בשום חורבן. הוא הסתיים רק בזה שהצילו את בית המקדש. אבל המקדש השומרוני ממשיך להתקיים, נכון? אז כנראה, שבמקרה הזה המקור הוא ממגילת תענית. מגילת תענית, שמעתם פעם? יפה, מגילת תענית אומרים שהיא אחת מהמסכתות הראשונות, המקורות הראשונים, שואלו על הכתב מיד אחרי בית שני. כתוב בגמרא האם זה נעשה בתקופת בית, שכנראה בית שמי ובית הלל, ישבו בעליית בית וכן הלאה והלאה, יש מחלוקת מתי נכתבה, אבל כולם זה כנראה ממש בתחילת דור התנאים, הם מעלים על הכתב מסורות שהם נוסעים איתם עוד מתקופת הבית. ושמה המסכת הזאת היא כולה עוסקת באותם בימים, זאת אומרת היא מסכת היסטורית. היא מביאה ימים, תאריכים בשנה, שבהם הראו לעם ישראל ניסים, אירועים, ובאירועים האלה לא צמים, ובחלק מהם גם לא מספידים. אמרתי, ימים שלא אומרים בהם תחנון. בסדר? אולי חלק מהימים האלה אפילו אמרו מוסף. יפה. במגילת תענית מה שמעניין יש כמה שינויים, אבל בגדול יחסית, אנחנו יכולים לראות משהו מאוד מעניין. שנייה. מה זה? כן, נכון, אנחנו אמרנו חפי, מקודם אמרנו חפי בטבת. מצטער פשוט, אני מעדיף לקרוא מהכתב, התבלבלו לי טיפה הדפים, גם זה קורה לפעמים למרצה, אומרים נו, זה לא מקצועי, אבל אני מאמין שאתם תסלחו לי. רגע, הנה אתם רואים, יפה. אוקיי, אז מסכת תענית, למעשה כותבת את הסיפור כמו שהוא מספר ביומה, אבל יש בה שני שינויים. שינוי אחד, שהתאריך הוא לא חפי בטבת, אלא חפי בכסלב. חפי בכסלב? חפלף. חפלף, זיכה בכסלב, נכון? הוא היום שבו יום הר גריזים. אז יש פה איזשהו שינוי בתאריך, אבל זה, איך אומרים, יכול לקרוא, אתם יודעים, עשרות, קופצים, אולי בתאריך הזה היה תחילה, אולי בתאריך הזה היה סוף, אנחנו לא יודעים, אבל מה שמעניין שאגב במגילת תענית יש שני ימים שקשורים לניצחון על השומרונים. יום אחד זה בחפי בחשוון, לא בטבת, בחפי בחשוון, והוא יום
חורבן שומרון, גם על חורבן שומרון עושים חג. והיום השני זה הסיפור של מגילת, של סליחה, יום הר גריזים. מה שמעניין שגם במגילת תענית, היום הזה מסתיים המפגש בין אלכסנדרוס לבין שמעון הצדיק, מסתיים בחורבן בית המקדש השומרוני, מה שלא מצוין אצל יוסף בן מתתיהו. אבל שימו לב, למה אני אומר מעניין? כי אתם יודעים, מסכת תענית, המסורות, כאילו, היא נכתבה מאוד מאוד בקצרה. חלק מהתאריכים אפילו שמופיעים שם מופיע אירוע בלי להסביר מהו. לצורך כך, למסכת תענית התחבר פירוש, גם בתקופה התנאית, הפירוש הזה נקרא אסכוליון. גם אסכוליון, ואני אסבך אתכם פה, נכתבו שני כאלה, שני פירושים. פירוש אחד מוקדם, הוא כנראה מאמצע תקופת התנאים. פירוש שני הוא כבר מאוחרת, אומרים או סוף תקופת התנאים או ראשית תקופת האמוראים, והם מפרטים כל תאריך ותאריך מה קרה בו. שימו לב מה אמר אסכוליון על הסיפור של חורבן בית המקדש השומרוני, או על התאריך שנקרא הר גריזים. אסכוליון מוסיף לנו כמה פרטים מאוד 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 מעניין, מאוד מאוד מעניינים. סקוליון זה פירוש שמבאר, כן? נותן לנו ביור על, על מה כתוב במסכת תענית, כדי שאנחנו נדע על מה, מה הכוונה, שכתבו יום כך וכך, מה הכוונה. משמר מסורות שנשמרו באותם ימים. אוקיי, כשבאו כותים ואמרו לאלכסנדר מוקדון, אגב, הוא כותב, איך הוא קורא לשומרונים בכותים בסוגריים? המשמרים. יאיר, אומר לך משהו, המשמרים? יפה, זה מה שהם אומרים, שהם משמרים, הם השמרים. הם קוראים לשומרונים לא כי אנחנו משומרון, אלא כי אנחנו משמרים. שימו לב, אסכוליון, מהתקופה התנאית, כותב בסוגריים גם את מה שהם קוראים לעצמם, המשמרים. והם אומרים ככה לאלכסנדר, תן לנו חמש קורים שבהר המוריה, נתנם לנו ונתנם להם. למה הם צריכים חמש קורים בהר הבית? אפשר לפרש את זה לשתי דברים. פירוש אחד, להרוס, כאילו, זאת אומרת, בארון, כאילו, תן לנו, אנחנו נהרוס. אפשרות שנייה, מקודם, כשהיינו בתקופה הפרסית, לא הסכימו לנו היהודים שנשתתף איתם בבית המקדש. אנחנו רוצים שאתה תחייב אותם. אתה תיתן לנו שם חלק. אנחנו רוצים חלק בבית המקדש. מי שבאו, הוא נותן להם, מי שבאו, השומרונים הולכים לקחת את החלק שלהם, יצאו יושבי ירושלים ודחפו במקלות, עד שהגיעו לאנטיפטרס, אוקיי? אותו מקום שנפגשו, נכון? הביאו עליהם את אלכסנדר מוקדון, כאילו אמרו למלך, אתה נתת לנו חמישה קורים, אבל הם מורדים בך, לא נותנים לנו. שמע שמעון הצדיק, ונהג עמו אלף בליטים, פרחי כהונה מלבושים ואבוקות טוב בידם, כשראה אלכסנדר את שמעון הצדיק, נשתתח לפניו על היד. שימו לב, מרחיקים מלעשות את שמעון הצדיק עבודה זרה. זאת אומרת, לא ממש משתתח כי זה מותר, אלא על היד, כאילו, כבוד. מיד נתנו סכין ברגלים, ונתן הר גריזים שהיה בתפילתם ביד ישראל, וחרשו וזרו מלח. מדהים. פתאום הסיפור של מגילת תענית מקבל שני תפניות מדהימות. אחד, זה שהכותים בהתחלה רוצים את בית המקדש שלנו. אבל כשאין להם את בית המקדש שלנו, בית תפילתם, נזכר בית תפילתם. שאלה מה קדם למה? לכאורה פה בית תפילתם קדם. אבל עדיין למרות שיש להם בית תפילתם, הם עדיין רוצים את בית המקדש שלנו. תכף אני רק אסיים לכם את הסיפור, ואני אעשה לכם אולי טיפה סדר, אוקיי? אבל אני אתן לכם עוד איזשהו מקור מעניין מספר מכבים. מה מעניין אגב בספר מכבים? מישהו יודע ספר מכבים איזה תקופה הוא מכסה? הוא מכסה את התקופה שבין התקופה הפרסית נקרא לזה, או מהתקופה, סוף התקופה הפרסית, ועד התחילת התקופה החשמונאית. או במקרה הזה נקרא לזה התקופה ההלניסטית, שאלה התקופה הפרסית והתקופה ההלניסטית. ומה הוא כותב ככה? כותב לנו במכבים, כן? כעבור זמן לא רב, שילח המלך את גרון האתונאי, לאלץ את היהודים לנטוש את חוקי האבות ולא לנהוג כאזרחים לפי חוקי האל. זה אותם גזרות יווניות שבעקבותם החשמונאים, נכון? ולטמא הן את המקדש אשר בירושלים
ולהסב את שמו לשל זוס האולימפי, והן את זה שבהר גריזים, אבל פה שימו לב מה הוא מוסיף, כפי שביקשו יושבי המקום להסב את שמו של זכוזיניוס. כוונה, השומרונים מבקשים, אומרים אנחנו נחליף את השמות מרצונם, בעוד בבית המקדש היהודי רוצים שזה יהיה גזרה. אגב, כך אנחנו יודעים שבתקופה ההלניסטית יש כאן בית מקדש שהם מוכנים להסב אותו לאל זוס. אגב, בהמשך, בתל הרס, איפה שהיינו רואים לבקר, נבנה מקדש לאל זוס, מקדש מאוד מאוד גדול. מי שמכיר בג'רש, מי שביקר בג'רש בירדן, יש שם את המקדש של זוס, משהו בסגנון, זאת אומרת, משהו מאוד מאוד מכובד. אז אנחנו אם ככה רואים עוד מקור ספרותי מעניין, על זה שבדרך אגב אנחנו יודעים שבתקופה ההלניסטית יש כאן בית מקדש שומרוני. אני אגיע למקור האחרון, הזכיר אותו נתנאל, כן? מערה 4 בקומראן, מגילה שנקראת תפילת יוסף, שמקוננת על זה שנבלים יושבים בארצם, עושים להם במה על הר גבוה להקנית ישראל, וידברו בדברי שקר, פתחו את פיהם בני יעקב וכן הלאה והלאה. בקיצור, אנחנו לומדים גם על בית מקדש שומרוני. למה אני מספר לכם את כל זה? כי מעניין, על נסיבות הקמתו, אנחנו שומעים רק ביוסף בן מתתיהו, אנחנו לא שומעים שום מקור בגמרא, במגילת תענית, מה אנחנו כן שומעים? על חורבנו. אבל איפה, דווקא במקום שאנחנו שומעים על חורבנו, אנחנו לא שומעים אותו באותו מידה כמו יוסף בן מתתיהו. יוסף מתתיהו מדבר על חורבנו, אמנם בתקופת יוחנן אורקנוס, כן? אבל לא קשור לסיפור של הכהן הגדול. זאת אומרת, יש לנו פה איזושהי בעיה, והיא בכלל מתיישב, היא בכלל הולכת עם הבעיה בכלל של איזה כהן מדובר, כן? כי יוסף בן מתתיהו מספר לנו על סנבלת שחי בתקופה של אלכסנדרוס, זאת אומרת, הלניסטית, ואנחנו מכירים סנבלת שנמצא בתקופה הפרסית, יפה. עוד דבר מעניין, יצחק מגן שחופר כאן, ואנחנו היום ראינו, מגלה פה שרידים משילי התקופה הפרסית. מהתקופה הפרסית, שער, מטבעות, חרסים. זאת אומרת שבתקופה הפרסית יש כאן אכן מקום מקודש, יש פה אתר. לא כמו שמספר לנו יוסף בן מתתיהו. אז זה יותר מה? זה יותר מתאים לנו דווקא למה שאנחנו לומדים במקורות שלנו, בספר נחמיה. הזכיר את זה מנתנאל, נכון? גם ספר נחמיה מזכיר את זה שהבן של יהוידע, ידוע, מגורש, והשלחה הוא מעליי. ואנחנו יודעים שיש נישואים, נישואי תערובת, בין יהודים השומרונים ובין ביתו של סנבלת לכהן גדול. אז אם ככה, יכול להיות שהסיפור בכלל באמת יראה בתקופה הפרסית. זה מסתדר לנו, נכון? סנבלת, בתקופה הפרסית, אבל איך נתקע לכאן לעזאזל? סליחה שאני אומר לכם, אלכסנדרוס. זה קצת יותר רחוק, באיזה 100 שנה, נכון? לפני שאני אפתור לכם, ובזה נסיים, אני אתן לכם עוד תעלומה מאוד יפה. יאיר מכיר את זה בטח, מערות ודי דליה. מתברר שגם, ובהרצאה של יאיר בטח נשמע על מרידת השומרונים, השומרונים בורחים גם הם להסתתר במערות מסתור. אחת מהמערות המפורסמות האלה נמצאים בנחל דליה. בנחל דליה אנחנו מוצאים תעודה, ובתעודה הזאת נזכר גם סנבלת. ומאיזה מאה זה יאיר, אתה זוכר? ודי דליה? כן. לא, בערך במאה השלישית לספירה. וואה, נכון, אנחנו מדברים כבר על תקופה מאוד מאוד ארוכה, נכון? מה זה סנבלת הזה? בוא נו, מדלג לנו, מדלג לנו חבל על הזמן. מה זה אומר לנו? שסנבלת זה שם של פחה שעובר בין הדורות. סנבלת הראשון, סנבלת על השני, נכון? עכשיו זה פותר לנו את הסיפור. יוסף בן מתתיהו קורא מקורות ספרותיים שלא מחייו, נכון? והוא מוצא שם סנבלת בתקופת שחי לו בתקופה של אלכסנדר. אז מבחינתו זה הסיפור. זאת אומרת, זה הסיפור, זה סנבלת שבנבנה בית ה... אבל כנראה שהוא מערבב כמה דברים, כי גם הוא לא מודע לזה שיש סנבלת בתקופת נחמיה. יש סנבלת בתקופת אלכסנדר הגדול. בית המקדש השומרוני נבנה בתקופה הפרסית. בתקופה ההלניסטית יכול להיות בהחלט, ואגב, פה אני
נותן השערה מתוך מה שאני לומד את דברי מגן, מגן לא מזכיר את זה, אבל אולי יסכים איתי נתנאל, נתנאל אומר, יש פה שכבה, יש לו פתאום איזשהו התעוררות, יש פה פתאום שיפוץ, נכון? מסיבי. מתי השיפוץ הזה קורה? בתקופה ההלניסטית, נכון? זאת אומרת, יכול להיות שבאמת, שסנבלת בתקופה של אלכסנדרוס, קונה את ליבו של השליט היווני החדש בזה שהוא נותן לו חיילים. זאת אומרת, הוא מקבל ממנו בעקבות זה טובה, והטובה היא לאפשר לו כאן, סביב המקדש הזה, להדיר אותו, לבנות שכונה, הוא צריך את השלטון בשביל זה. יכול להיות שהוא מקבל את זה מאלכסנדר, אבל זה לא תחילת הבנייה. תחילת הבנייה היא תקופה פרסית, התחזקות או שיפוץ, או נקרא לזה משהו אחר, זה באמצע התקופה, בתחילת התקופה ההלניסטית, אבל לכל הדעות, וזה גם מה שמוצא פה יצחק מגן בחפירות, בית המקדש השומרוני נחרב על ידי יוחנן אורקנוס, שבעוד שאת האדומים הוא מגייר, כן, האדומים הוא מגייר אותם בכוח באזור יהודה, דווקא כאן הוא למעשה הורס את המקדש ורודף את השומרונים וכן הלאה והלאה. למה? זה אנחנו נשמע בהרצאות הבאות. אז אם כך רק נסכם מהמקורות של היהודים, אנחנו לומדים מיוסף בן מתתיהו שהוא היסטוריון, על נסיבות הקמתו, כן, של המקדש השומרוני, אבל עם טעות בתאריך. אנחנו שומעים על נסיבות החרבתו, בעוד במקורות היהודים נקרא לזה, במקורות של הגמרא ומגילת תענית, אנחנו לומדים שהפגישה עם כהן הגדול בתחילת התקופה ההלניסטית דווקא הביאה לחורבנו. זאת אומרת ששני המקורות טעו, אחד טעה בהקמתו, והשני טעה בנסיבות החרבתו. מה אומרת המגילה בנחל דליה? היא מדבר, מזכירה שמה את...